לציבור כולו, אבל כולו, לא רק למצביעי עבודה, לכל הציבור. נמאס מהדשדוש והפסימיות, נמאס ממנהיגות שלא פועלת למעננו, נמאס ממי שלא רואה אותנו בראש סדר העדיפויות שלו. והגיע הזמן, הגיע הזמן למנהיגות ששמה את האדם והאזרח בראש מעייניה. מנהיגות שפועלת בשביל הכלל ולא בשביל להיבחר מחדש. מנהיגות מאחדת. כן, אנחנו רוצים להיות ביחד כולנו. זה הדבר הכי חשוב לנו בסופו של יום. מנהיגות שמסוגלת להגיע להכרעות משמעותיות לטובת הכלל, ומנהיגות שדואגת לדימונה ולא רק לעמונה. מנהיגות שמסוגלת, פשוט, מה אנחנו מבקשים? מנהיגות שמסוגלת לפתור אירוע של ילדים חולי סרטן בבית חולים הדסה. פשוט מאוד, מסוגלת. מסוגלת לקבל החלטות. ולא עסוקים שבועות בבגץ סביב שלושה רופאים שיעברו או לא יעברו. פשוט מאוד, מסוגלת לקבל החלטות, זה הכל. זה מה שאנחנו צריכים, לא ביקשנו יותר מדי. ומנהיגות ישרה, ישרה. מנהיגות ישרה שברור לה ומובן לה שבן הדוד שלך שמנהל מסע ומתן קואליציוני עבורך לא יכול לייצג חברת צוללות, הוא לא יכול. מנהיגות שפועלת ביושר ובאומץ לב לשלום עם שכנינו. לא עוד שלטון של סיסמאות. לא עוד נאומים מפוארים באום שמשודרים רק בישראל. לא עוד שלטון שעסוק במשחקי האשמות מול הפלסטינים. אני מאמין במדינה שלנו. אני מאמין גדול בעם שלנו. יהודים וערבים, דרוזים וצ'רקסים. אנחנו חיים על האדמה הפוריה הזאת, אדמה שצמחו עליה אנשים מוכשרים. עם כוחות ויכולות שאין בשום מקום אחר בעולם. אני מתחייב כאן בפניכם לא לעצור ולא לשקוט עד שבשורת השינוי והתקווה תנשב ותהדהד בקול גדול בכל רחבי הארץ. בשורה שתשמע ותורגש בכל בית ובכל משפחה בישראל.